שלום לכולם, עכשיו אנחנו מדברים על השיעור מספר 4 שמסכם את שלושת השיעורים שדיברתי איתכם והענקתי לכם קודם. בשיעור הראשון אנחנו דיברנו מהם שלושת העקרונות שיעזרו לנו להגשים את החלום העסקי. דיברנו על עשייה, דיברנו על התמדה, דיברנו על מיינדסט מנצח. כן, אני שולחת אתכם להקשיב לסרטון הזה שוב, כי כל זה מביא אנרגיה ותוצאות מדהימות. אתם יודעים שאני מדברת מהניסיון. בסרטון השני אנחנו דיברנו על שלושת הטעויות שבעצם מרחיקים מאיתנו את הגשמת החלום העסקי שלנו. כי אם אנחנו טועים על ידי שאנחנו מקשיבים להמון מנטורים, או שאין לנו סיסטם מדויק, או שאנחנו מתחרבשים עם כל העניין הזה של הייחודיות ולא הולכים עם הדרך בצורה נכונה, חבריי היקרים, אין, זה לא קורה. ובשיעור השלישי אני דיברתי איתכם על שלושת הכלים שהם must כדי להגשים את החלום העסקי. must. אוקיי, דיברנו על הדיוק, שמישהו אחר יסתכל על מה שאתם עושים. דיברנו על להיות דיגיטלי, כל אחד ברמה האפשרית שלו, אבל להבין שחייבים, ודיברנו על פיתוח קהילה. עכשיו אני מדברת איתכם על קבלת החלטות. תראו, אני יודעת בוודאות שבעלי עסקים יכולים להגשים את החלום העסקי שלהם. כל העקרונות האלה, הם דברים שאני בעצמי עושה. אתם יודעים, אני לא מעבירה מסר אחד שאני לא walk the talk. עם עצמי ועם הלקוחות שלי. אני מלמדת על העלאת מחירים, אני מלמדת על רווחיות גבוהה, אני מלמדת על ראייה רחבה, אנחנו פשוט עושים את הדברים האלה, וזה לא רק חלק אחד, זה לא רק מחירות, זה לא רק שאנחנו משפרים מיומנויות כל הזמן. והאמת שאני רוצה להציע לכם הצעה. לאחר 30 שנות ניסיון שיש לי, 30 שנה של עסקים שעברו תחת ידי, ראיתי כבר הכל, ולאחר מאות לקוחות ועסקים וצמיחה וגם נפילה וטעויות וכישלונות והחלטות לא נכונות, את כל הדבר הזה אני יותר משנה זיקקתי לתהליך שנותן בעצם ללקוח מאלף עד תף. ממש, מאלף עטף, מה הוא נותן ללקוח. אני רוצה לעשות לכם שיתוף מסך, ולהראות לכם מה אני הולכת להעביר את הלקוחות שלי, אבל זה לא מתאים לכולם. מי שיצטרף לתוכנית הזו, כמובן זה חייב להיות עם שיחת התאמה, מפני שאני צריכה לבדוק שהבן אדם שמעוניין, מוכן ורוצה להכפיל את הרווחים, פי 2, פי 3, פי 4, פי 5, אם לא, אני לא מתאימה לו. אני צריכה לדעת שזה מישהו שאתם יודעים, 99% מהאנשים רואים את מה לא יאפשר להם להתקדם. הם פשוט עוצרים באדום. אני, ברוך השם, תודה להשם, האחוז האחד הזה, שאני אישית לא רואה בכלל אדום. אני פשוט הולכת, איך מישהי אמרה לי, לקוחה שלי, את במסלול המהיר. מסלול הירוק, מסלול המהיר. אז אנשים שיכולים להצליח זה אלה שמוכנים ללכת איתי ביחד במסלול המהיר. אני עושה אתכם שיתוף מסך, אני עוברת אתכם במהירות, מה אני הולכת לתת בתוכנית, אין דברים כאלה, אוקיי? זה בלעדי לי, וזה כל הזכויות שמורות, וזה חצי שנה עד 7 חודשים יחד איתי, שזה ליווי אישי עם קבוצתי, כמו שדיברנו על התועלת של הקבוצה, ועד שנה אני ממשיכה לתת את התמיכה, אני לא מגלה פה בסרטון איך בשיחה איתי יקבלו את המידע איך זה הולך להתנהל. אז בואו נראה. אני הולכת לדבר על תהליך של 9 שלבים, אוקיי? שיטת המקפצה. מיועד להרוויח. מי שעדיין לא מרוויח 10,000, אז 10,000. מי שמרוויח 30-40, אז היעד הוא יהיה 50. ומי שמרוויח 50, אז היעד הוא יהיה 100. ומי שמרוויח 100, היעד יהיה 200. למי שמרוויח 200, היעד יהיה 250, וכך אנחנו נתקדם, אוקיי? למה? אנחנו חייבים מישהו לעבוד איתו, אני, תודה להשם,
אשת סדם של הרבה מאוד מנטורים, ויכולה לעזור לאנשים בכל התהליך, שזה מתחיל בפיתוח התודעה העסקית, יש לנו חודש שלם על זה, עם שינוי הרגלים והתמדה ורצונות ודיבור פנימי ומה האפשרויות, פיתוח מוצר מנצח למי שצריך, או סל מוצרים, או תמחור של מוצרים, או גישה למוצרים, מיינדסט מנצח לגישה, למוצר שלך, קשרים כדי ליצור עוד תתי נושאים למוצרים שלך. אני הולכת לעבוד על פיתוח תהליכי שיווק חדשניים שלא ראו ולא שמעו, יש דרך מובנית בסיסטמים איך מפתחים את תהליכי השיווק. אני הולכת לעבוד עם האנשים בתוכנית, מה זה ערך שיווקי ואיך זה נקרא ואיך זה בא לידי ביטוי ואיך גורמים ללקוחות לקנות מאיתנו ולשים לב אלינו ולרצות דווקא אותנו. אנחנו הולכים לבנות קהילה, כמה סוגי קהילות, כל אחד מותאם אליו, הקהילה המותאמת אליו, את המהות של זה, ומה עושים ואיך עושים ולמה עושים וכולי. אנחנו בונים תהליכי מחירה מטורפים, הרי יש אינטראקציה אישית שאנחנו יוזמים, יש אנשים שפונים אלינו בהתקשרות טלפונית, יש כאלה ששולחים לנו הודעה, יש כאלה שחבר מביא חבר לכל שיחה, יש את התסריט שיחה המדויק עם המשפטים, עם משפטי הקסם שאני קוראת להם, וסודי שלי, ללקוחות שלי. מה זה אומר מחירה טובה? זה אומר למכור, זה אומר כסף בקופה, אוקיי? לדעת לסגור עסקאות. אנחנו בונים תהליכי עבודה, נהלים, סדר, קבצים, אוטומציות, אפליקציות, תהליכי עבודה, איך מודדים דברים, איך בודקים דברים, איך עובדים, איך מפתחים עסק, איך מגייסים עובד, כל מה שקשור לבניית תהליכי עבודה בתוכנית הזאת. כמו שאמרתי, סל מוצרים נוסף אם צריך, וכמובן מינוף. כל אדם יש לו את המינוף שלו. חלק זה בהרצאות, וחלק זה בעמידה מול, בעמידה על במה, חלק זה בהרצאות בזום, חלק על ידי פיתוח סל מוצרים, זה אולי ייתכן במוצר פרמיום, שממנו אנחנו מתחילים, ממנו ומטה, כי זה כל העניין, זה יכול להיות סדנאות בזום, זה שיתופי פעולה, הרבה מאוד דברים, כל נושא יש בערך כחודש, יש פה 9 שלבים, אז נכון שאמרתי שזה חצי שנה, אם לא נספיק אז יהיה 7 חודשים, אבל את הפרטים האלה כמובן אך ורק מולי, ברמה האישית, אני רוצה לדבר עם אנשים, רוצה להבין כמה הם מוכנים, כמה יש להם אומץ לעוף על עצמם. אם יש חזון גדול, צריך שיהיה אומץ בסדר גודל של החזון. אי אפשר שיהיה אומץ קטן יותר מהחזון. אוקיי? צריך להיות מוכנות לעשות את מה שצריך כדי שיהיה לנו את מה שנרצה. כמובן צריך חיבור. צריך פשוט לראות אם אתם אוהבים לעבוד איתי או אני איתכם. ולכן אני עושה את שיחות ההתאמה, כי לא תמיד אני מרגישה שזה נכון, ולא עם כולם אני מוכנה לעבוד. תודה להשם על הזכות. אני מודה לכם שאתם פה. אנחנו נסכם את זה אני מפנה אתכם להקשיב שוב לשלושת השיעורים הקודמים. לשלוח לי הודעה ולהצטרף לתוכנית המקפצה שמתחילה אוטוטו לעשות את הקפיצה הקוונטית של העסק שלכם. כמו שאמרתי, 10,000 שקלים, 30,000 שקלים, 50,000 שקלים, 100K, 200K, ככה תחליטו. אני פה איתכם להרים את הפרויקט של החיים שלכם, ביחד. אז נשתמע, הייתי פנינה סורסקי בשבילכם, אני מלווה עסקים בדיוק של קרן לייזר, באהבה אינסופית. אני מעניקה, הלקוחות שלי הם כמו הילדים שלי, ואני זוכה לתת ממש עבודה מסודרת, עם המון אנרגיה ועם המון המון מוטיבציה, ואין גבול לחלום. אז הרגע הזה אתם מוזמנים לממש את החלום בשנה הקרובה. נשתמע.